לפני שג'דרן עבר את חווי סף המוות שלו, הוא היה אתאיסט. אחרי חווי סף המוות שלו לא עוד. באפריל 2006 ג'דרן עבר תאונת דרכים. הוא משתף במה שקרה אחר כך. נסעתי הביתה מאירוע בבית הספר ובמהירות של 140 קילומטר לשעה איבדתי שליטה על המכונית. המכונית התחילה להתנדנד עד שפגעתי בעמוד. ברגע שפגעתי בעמוד הזה, היה פתאום חשוך לגמרי. חזרתי להכרה, אבל אני לא יכולתי לראות. להרגיש או להריח כלום. באותו רגע ידעתי מה שתמיד חשבתי שאין חיים לאחר המוות, שאין אלוהים ושהדת כולה זבל. לאחר שהאמבולנס הגיע, נלקחתי לבית חולים שנסע משם 80 קילומטרים. בינתיים התברר שאני קלינית מת לעשר דקות. מיד לאחר שהגעתי למסקנה שאלוהים לא קים ואין לי חיים שלאחר המוות, חוויתי את החוויה המפחידה ביותר בחיי. בשקט מאוד שמעתי קולות לא ארצים צורכים וצוחקים בזדון. זה הפחיד אותי, ולא ידע מה קורה. הקולות הלכו והתחזקו, וחוויתי את נוכחותם של יצורים מרושעים סביבי. חלקם צעקו, בואו איתנו. חכה חככך, אתה מוכן? והכל בקול מפחיד. בינתיים התחלתי להבין שעלו שדים, ושהם שייכים לשתן. למרות שלאחרונה השתכנעתי שאין אלוהים והייתי מאוד ביקרתי כלפי הדת, האירוע הזה גרם לי להיות בטוח מאוד שאני טועה. מיד התחלתי לצעוק שהוא האוהב אותי. כוחו של אלוהים השמיד אותך. ישוע מציל אותי. בתגובה, השדים האלה החלו לצרוח בזעם, אין אלוהים, ממזר מכוער פתטי. אם היה אלוהים, בחייך זה לא היה משנה. המשכתי לבכות, שוע תציל אותי. אני מאמין בך, ישוע. אלוהים, עזור לי. השדים המשיכו לצרוח ולנזוף, אך יחד עם זאת הם נרתעו מעט ונוכחותם הצטמצמה. באותו רגע ראיתי נקודת אור קטנה, כמו נקודה של עט, והאור הזה ירד לידי. מיד התחילו השדים לצעוק כאילו הם נמסים ורגע אחר כך הם נעלמו. זה היה אור מסנבר, אבל יכולתי להסתכל לתוכו. ואז הרגשתי נוכחות עצומה של אהבה, כבוד והכל היה בסדר. הדבר הבא שקרה היה שכלדי וקנאות של ישוע הופיעו לי, כולל צליבתו. האור הפך אז אפילו יותר בהיר ממה שכבר היה, ובאור הזה הופיע ישוע עצמו. כשראיתי אותו נפלתי על ברכי, והנחתי את ראשי לרגליו. זה היה כאילו שכבתי שם נצחה, ואז ישוע אמר לי אתה ראוי, ילד, קום. קמתי ועמדתי פנים אל פנים עם ישוע המשיח, עם אשמה מדהימה על מה שהרגשתי כלפיו. לאחר מכן אמר ישוע למדת מהטעויות שלך, ילדי, אתה תחזור ותראה לאחרים את הדרך. אתה תפיץ את אהבת אלוהים. אחרי שהוא אמר את זה, התחלתי לבכות כל הזמן, וכל הזמן אמרתי שאני לא שווה את זה. כמעט מיד אחרי שזה קרה. חזרתי לגוף התמותה שלי, והייתי בבית החולים מוקף בהורי ובחבריי. אז היה לי סיפור לספר להם שהם כנראה לא יאמינו. לפני האירוע הזה הייתי אתאיסט. אבל עכשיו אני מאמין בישוע המשיח.